שלום לכולם, אנחנו נמצאים בכנסת, גם במיוחד לפני פיזור הכנסת, לברר מה יקרה עם המצב של המטופלים הסיעודיים. כולם יודעים, כפי שאמרנו לכם בעבר, שיש תקופת התארגנות, הייתה עד ה-30/6, עד סוף החודש הזה, היה אפשר להשיג את העובדים הזרים, גם שלא עמדנו בתנאים, בתנאי הסף של הוועדה ההומניטרית. אתמול בערב הודיעה רשות האוכלוסין ושרת הפנים, שתקופת ההתארגנות מוארכת בחצי שנה עד 31 בדצמבר 2022. מה שזה אומר מבחינתכם, כל מי שפנה לוועדה ההומניטרית ונדחה, אם הוא נדחה לגופו של עניין, אם הוא נדחה לסף בחוסר סיכוי לחלוטין, יכול להמשיך ולהעסיק את העובדים עד סוף השנה. ביטוח לאומי ישלם, משרד הביטחון ישלם את הגמלאות, אין שום חשש. בזמן הזה הבטיחו ברשות לעבוד על הוראת שעה שתסדיר באופן קבוע.